יצאת לא צדיק. אני 100 מטר מהבית שלי. הלכתי ברגל מים המושבות ומכבי ליד חצי חינם. הרגשתי לא טוב, פניתי לבן אדם שהיה לו רכב, הוא עמד בחוץ, ביקשתי ממנו אם הוא יכול רק לקחת אותי 100 מטר. אז הוא אמר לי שזה רכב חברה והוא לא יכול. ממש תמוע. ומה היה קורה אם הוא היה מעורב בתאונת דרכים? אז הוא לא היה יכול לקחת את הנפגע לבית חולים? סימן שאלה, 3 פעמים סימן קריאה. יצאת צדיק? ממש לא.